שלום לכם וערב טוב. לפני שנתחיל העניין הבא, ממש היום, 2 בנובמבר, מציינים 103 שנים להצהרת בלפור. במלחמת העולם הראשונה נחתם הסכם סייקס-פיקו שחילק את המזרח התיכון לטריטוריות. אחר כך הגיעה הצהרת בלפור שהבטיחה בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. וכך נראו היום הרשתות החברתיות בקרב ארגוני הטרור שהם מתנגדים לישראל. עיניכם רואות היטב תמונות שממחישות זו אחר זו את ההתנגדות להצהרת בלפור. מי שמקשיב למה שאומרים ארגוני טרור מקומיים כמו דאש, חמאס והג'יהאד האסלאמי מבין שהם יודעים היסטוריה. מי שבאמת מנסה לחפש את שורש הבעיה לפני שהוא רץ למצוא את הפתרון, מבין שהוא נמצא לא ב-1967 ולא ב-48, לכל המאוחר ב-1917. יותר מ-100 שנה אחרי הצהרת בלפור, אחרי שעברנו 8 מלחמות, 20 מבצעים, אין ספור פוגרומים ושואה אחת, הגיע הזמן שנפסיק לחלום בהקיץ. עד שיצירו אחרת, שכננו לא נעמדים על הרגליים האחוריות כי הם מתנגדים לקווי החלוקה, הם מתנגדים לרעיון המדינה היהודית. לנו רק נותר לנסות להישאר מלוכדים ולהאמין בצדקת דרכנו, כי רק ככה ננצח. כל השאר שולי. אנחנו מתחילים. שוב שלום וערב טוב לכם. אנחנו פותחים עם העלייה הקלה בנתוני התחלואה. על פי משרד הבריאות, אתמול זוהו 649 חולים חדשים, כששיעור הנשאים עומד על 3.1% אחוז החיוביים כאמור בבדיקות. אנחנו אומרים עכשיו שלום ליאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום, ערב טוב איתן. קבינט הקורונה מאשר לפני זמן קצר את הגדלת הכנסות על מפרי הנחיות הקורונה בהחלטה שעוברת כמעט פה אחד. נכון, אבל לזאת אפשר לומר אולי הצעה קטנה ביותר שכרגע עומד בפנים מערכת הבריאות, וזאת מאחר בעיקר בנתונים שמראים על כך שמקדם ההדבקה, ה-R המפורסם, מתקרב, עולה כבר לכיוון 0.8, במגזר הערבי הוא כבר מגיע לקרוב ל-1, עובר את ה-1, כך שבעיקר מה שמקריב גם זה היום זה המיעוט הנדבקים. יש היום מספיק מקומות לבדיקה, מספיק עמדות ונקודות שבהם הציבור יכול לבדק, ולמעשה אין הענות כל כך גבוהה. ולכן רואים את זה בעיקר גם בחברה החרדית, גם בחברה הערבית, הענות נמוכה יותר גם בחברה הכללית, וזה בעיקר מה שמטריד את מערכת הבריאות, כאשר הצעדים או החלטות האלה מהוויכוח הפוליטי סביב הכוונה להעלות את הכנסות, שזכתה להתנגדות דרעי בראש, אולי עמדה במוקד, אבל בעיקר מה שמטריד היום את מערכת הבריאות, זה כיצד מבדים שהאש שעדיין דולקת, אש ההדבקה, לא תחצה שוב פעם ותעלה, וזאת כמובן לאור השלבים השונים שכבר יצאנו בהם בסגר, מהסגר, כאשר במשרד בריאות כבר מנסים לשלוח איזשהו איתות ומעבירים שאם התחלואה תעלה ואם המציאות הזאת תימשך, אז השלב השלישי, השלב של פתיחת המסחר, ימשיך להתחות. כן, כלומר, עוד לא התקבלה החלטה לגבי פתיחת חנויות רחוב, אז יש החלטות אחרות שעברו שם בקבינט חוץ מהעלאת הכנסות? זה בעיקר מה שהתקבל זה תמונת המצב שפרופסור רוני גמזו ביקש להציג בפני שרי הקבינט הקורונה בניסיון להראות ולשכנע שזה לא הזמן לקבל החלטות מסוכנות. גם שר הבריאות אדלשטיין, אנחנו כבר יודעים ועוקבים אחרי הוויכוח שלו בימים האחרונים עם שר האוצר כץ לגבי פתיחת חנויות רחוב, לגבי פתיחת המסחר, כאשר הבנה היא ששלושת רבעי מהברגע שאתה פתחת את החנויות ברחוב את המסחר, בעצם יותר משלושת רבעי מהמשק פתחת, ולכן זה צעד שהוא מאוד מאוד נרחב ומאוד מאוד משמעותי, ובמשרד הבריאות מאוד מאוד חוששים בשלב הזה לפתוח ולנהוג בו, בטח אחרי שעדיין לא ברור תמונת המצב אחרי החזרה של הילדים בבתי הספר. כן, כשבינתיים גם משרד הבריאות ומשרד החינוך מסכמים על הקמת צוות מיוחד שיבחן מחדש את דרישת גורמי המקצוע במשרד הבריאות על עטיית מסכות בכיתות א' וב'. כן, והיום גם בהמשך הזה מגיע יושב ראש ההסתדרות הרפואית ובכלל רופאים על בסיס המחקרים ואמירות של איגוד הבריאות האמריקני ומפצירים בתוקף שלא לקבל את ההחלטה הזאת, טוענים שזאת תהיה החלטה מסוכנת וגם למרות חוסר הנוחות בסופו של דבר המסכות הן הכי היעיל ביותר והמשמעותי ביותר בשביל להציל לקטוע ולמנוע הדבקה ומפצירים לשר הבריאות שלא לקבל או
ישקול בחיוב את הכוונה להסיר את המסכות, אז כאילו אחרי רק בסבב השני, לפני הסבב השני, החזירו את מערכת החינוך, פעם נתנו שבוע בגלל החום בלי מסכות, ולאט לאט זה הלך והתרופף המשמעת של המסכות, ולכן אולי במערכת הבריאות אנחנו רואים בעיקר בהסתדרות הרפואית, מנסים לעמוד על רגליים האחוריות ולהזהיר שצעד שכזה יהיה בלתי נמנע מאשר לעלות בתחלואה. כן, אני מניחה שגם הממשלה שומרת על סוג של משנה זהירות כדי לבדוק מה קורה בבתי הספר, אותו משנה זהירות שלקחו עם הגנים לפני שפותחים למעשה את אזורי המסחר. אני מקווה שההנחה הזאת היא באמת קורית, אנחנו נתקלים ושומעים המון ציטוטים ממערכת מקבינט הקורונה, רק בשבוע שעבר שמענו את שר הכלכלה שפתאום אחרי 9 חודשים של מגפה נזכר לשאול ואומר, תוכיחו לי שיש הדבקה במקומות ציבוריים, רשתות שיווק, תוכיחו לי כמה אנשים נדבקים, כאילו אנחנו כבר לא זוכרים שמקומות המוניים, מקומות סגורים, אלו מקומות נפיצים, כך שאני קצת סקפטי לגבי ההנחה שהייתי מאוד שמח להיות שותף לה. כן, כשאתמול באמת אולי נקודה לאופטימיות החל שלב הניסויים הקליניים בבני אדם על חיסון הקורונה, כשהוא מתאשפז אחד מהנסיינים בבית החולים הדסה, איפה זה עומד כרגע? כן, הבוקר דיברתי עם הנערות טרנגר, הוא יצא מבית החולים בצבעות השעה 10, אחרי לילה משלב למדי, הוא מספר שהוא לא חש ביותר מדי תסמינים, למעט אולי קצת ככאב בשריר במקום ההזרקה, משהו שהוא מאוד שכיח ומוכר מחיסונים של כולנו. על פניו נראה שהחיסון עובד קשורה, היום עוד בין 6 ל-8 בני אדם נוספים חוסנו לנגיף הקורונה, ובימים הקרובים ובשבועות הקרובים יחסנו עוד ועוד אנשים, כאשר בסך הכל עד סוף החודש 100 בני אדם השתתפו בניסוי הזה. זה ניסוי שימשך כשנה, בכל השלבים שלו אמורים להשתתף כמה עשרות אלפי בני אדם. יש קושי, כך אומרים לנו בבית חולים הדסה, להשיג נבדקים, אנשים שמוכנים להצטרף לניסוי הזה, למרות כמה שניסים להוכיח שהוא בטוח. ובכל אופן הם קוראים לציבור, למי שמוכן לקחת חלק במאמץ ההיסטורי והלאומי, לבוא ולקבל חיסון מקורונה. כן, כשאגב, אם אנחנו בשלב הניסויים שלנו, של ישראל אמור להימשך שנה, זה אומר שאנחנו צריכים לבנות קודם על רוסיה או על מדינות אחרות באירופה? זאת אומרת שבעיקר יש לנו, נראה לי שאפשר לבנות על מודרנה או אסטרזינקה או חברות כאלו ואחרות. כרגע אנחנו לא יכולים לבנות על אף אחד מהחברות. גם אם חברות נמצאות בפאזה שנייה או שלישית, אנחנו רק בפאזה הראשונה של הניסוי. עדיין יש עוד כבר דרך ארוכה, והצפי שלפני אביב, בוא נאמר 2021, לא נראה כאן חיסון בעולם ובישראל בכלל. יאיר קאוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. באירופה בינתיים נמשכים נתוני הקורונה לעלות ולהדאיג את הממשל שם באיטליה. ראש ממשלת איטליה, ג'וזפה קונטי, הודיע היום כי בכוונתו להכריז על עוצר לילי במדינה. זאת לאחר זינוק חד בשיעור הנדבקים בנגיף הקורונה. אתמול נרשמו באיטליה יותר מ-29,000 נדבקים חדשים, לאחר שביום שבת נשבר שיא הנדבקים במדינה, כשלמעלה מ-31,000 בני אדם נדבקו בנגיף, שיא של הדבקה במדינה שסבלה מעשרות אלפי מתים במהלך הגל הראשון בחודשי האביב. עכשיו אנחנו עוברים לבחירות בארצות הברית. אמריקה בוחרת, דונלד טראמפ מול ג'ו ביידן. We will make America great again. מי יהיה הנשיא הבא בבית הלבן? He failed to do his job on purpose. בחירות גורליות בעיצומה של הקורונה. בשלישי וברביעי, מבצע שידורי מיוחד בערוץ 20. עוברים עכשיו אלייך, טל היינריך, כתבתנו בניו יורק. שלום, ערב טוב, כאן מירושלים. שלום, ערב טוב ליטל. כן, אז האם הערכה זהירה שלך, האם ביום רביעי כבר נדע מי הנשיא הבא של ארצות הברית, או שנמצא את עצמנו באיזשהו הליך משפטי מתמשך? או וואו, מדברים פה על כל מיני תרחישים, וזה כמובן תלוי את מי את שואלת ועם איזה צד את מדברת. כל צד כרגע כמובן משוכנע בניצחון סוחף של המועמד שלו, אבל אם לא יהיה לנו תרחיש כזה, כלומר שניצחון סוחף של מועמד כלשהו, סביר להניח ש... ההתגוששויות האלה ימשיכו ויהיו כל מיני סוגיות יכול להיות שבהן יצטרכו בתי המשפט להכריע. בואי נדבר על זה רגע. אנחנו יודעים שזו פעם ראשונה בעצם שבבחירות בארצות הברית הצבעה בדואר נעשית באופן כל כך מסיבי וגורף. יש מדינות שממש שלחו לכל התושבים שלהן תפסים עם האופציה בעצם להצביע בדואר.
כמובן שבחלק מהמדינות הטפסים האלה צריכים להגיע עד יום הבחירות, ויש בחלק מהמדינות שבעצם בתי המשפט הכריעו שהטפסים האלה יכולים להמשיך ולהגיע עד 3, 9, עד 23 בנובמבר אפילו במדינת וושינגטון סטייט, ולהמשיך להיספר. לכן סביר מאוד להניח שאנחנו נראה תוצאה מסוימת ביום הבחירות עצמו, ואז הטפסים שמתחילים להיספר ככה יתחילו לטפטף ולהגיע, ויכול להיות שבאמת ניקלע לתסבוכות משפטיות כאלה. את יודעת, גם יכול להיות תרחיש, אגב, שמדברים עליו של מצב של שוויון באלקטורים, של 269 אלקטורים לכל מועמד, ואז בית המשפט העליון נדרש להתערב. יכול להיות שבמדינות מסוימות תהיה לנו ספירה חוזרת של... ספירה, בדיוק, יכול להיות שתהיה לנו ספירה חוזרת של קולות, זה דברים הרי שהיו בעבר בארצות הברית. מה שכן, כולם... מקווים, את יודעת, שנימנע פה מתרחיש של אלימות, כי המרוץ צמוד הרי לאורך זמן יכול להתפרש לכאן ולכאן, וזה עלול לעורר דברים שאנחנו לא רוצים לראות, ותמונות שראינו בחודשים האחרונים. כשבאיזשהו מקום טראמפ גם סוג של מכין את הקרקע ליום שאחרי, או לאימותים המשפטיים האלו. תראי, כל צד מכין את הקרקע ולפי הדיווחים פה, ומתכונן עם סוללת עורכי דין ומומחים, ולראות איך יהיה אפשר לערער ומתי ומה הפרוצדורה, אבל כולם מתכוננים, והציבור כמובן מתכונן לזה גם מנטלית. השאלה באמת איך הקולות ייפלו ואיך הם יתחלקו בין המדינות השונות ביום שלישי בלילה שלנו, רביעי לפנות בוקר שלכם, ואז אנחנו נוכל לקבל תמונה, את יודעת, זה גם תלוי איך באמת הקולות התחלקו במדינות המפתח, מה שכן אנחנו כן רואים שהמצב צמוד, אגב, גם לפי הסקרים, צריך לומר את זה, הסקרים נותנים טווח כלשהו להובלה של מועמד, אבל כלומר, אני מנסה לומר שאם טראמפ ינצח, בוא נגיד את זה ככה, אנחנו יודעים שהסקרים מנבאים דרך ריאלית יותר לניצחון של ג'ו ביידן, אבל גם אם טראמפ מנצח בהפרש כלשהו, זה לא שהסקרים כל כך יהיו בשגיאה אדירה, כי הכל תלוי איך הקולות יתחלקו. כדאי גם להניח... גם ב-2016 אותו סיפור. כן, כדאי גם להניח שהסוקרים בדיוק לא רוצים לחזור על אותה הטעות שהם עשו ב-2016, ואולי לוקחים סוג של משנה זהירות. כן, וגם את יודעת, הדיבור פה זה שסוקרים שונים שינו את המתודולוגיה שלהם כתוצאה מהסקרים שלהם ב-2016, שלא בדיוק פגעו בול כמו שאנחנו יודעים. אז לכן, אגב, הדמוקרטים מאוד סומכים על זה, בעצם על ההובלה היציבה של ביידן, בהתחשב בטעויות שנלמדו ב-2016, אבל שוב, באמת שאי אפשר לדעת, והסקרים הם גם שונים, יש לנו את השני סקרים של טרפלגר ורסמוסן שנוטים ימינה, שמראים בעצם דרך לניצחון של טראמפ, תמונה הרבה יותר חיובית עבורו במדינות מפתח, ותלוי למי את מקשיבה פה, זה כל כך שונה, כן. יש שתי אמריקות כרגע. כן, טל היינריך מניו יורק, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם כל העדכונים הפוליטיים להיום. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. כוחות צהל הרסו הלילה את ביתו של המחבל שרצח את הרב שי אוחיון, זיכרונו לברכה, בפיגוע בצומת סגולה שבפתח תקווה בחודש אוגוסט השנה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני ביטחון, אנחנו עם הדיווח שלך. שלום ליטל, ואחר הצהריים טובים גם לך. כן, בהחלט הישג הפעם לבית המשפט העליון ולכוחות הביטחון, כאשר יממה אחרי האישור של בית המשפט העליון, ואחרי שנדחית עתירתם של בני משפחת המחבל שרצח את הרב שי אוחיון, השם מקום דמו, כנגד הריסת הבית, כוחות צהל נכנסים הלילה לכפר רג'וב בשומרון, הורסים את הבית, כל זאת בחסות 150 פלסטינאים שמנסים לפגוע בחיילים, מיידים לעברם אבנים, בקבוקים ושאר חפצים, אף ברוך השם חייל לא נפגע, וזה מראה ליטל על הנחישות גם של הצבא וגם סוף סוף של האותות שקיבלנו מבית המשפט העליון. אם רק לפני שבוע דיברנו כאן במהדורה על כך שכוחות צהל, למרות שהם קיבלו אישור להרוס בית של מחבל, המחבל שרצח את לוחם צהל, לוחם דובדבן, בסופו של דבר החיילים רק אטמו את הבית, כך הייתה החלטה של הצבא. הפעם הזו החיילים הורסים את הבית עד תומו, ונקווה שבאמת אכן זה פיתחה לתקופה חדשה, למהלך חדש של צהל וכל המערכת מסביב לו.
כן, קובי, עניין נוסף איתך בפיקוד העורף מגבשים בימים אלה מודל לקיום בדיקות נרחבות בכניסה למקומות פרטיים וציבוריים שבהם עוברים מדי יום אלפי בני אדם. כן, נושא אחר לחלוטין, אבל בצהל ובפיקוד העורף שלמעשה אמון על כל מערך החקירות ועל כל מערך הבדיקות מזהים בעזרת אגף המודיעין של הצבא שפחות ופחות אנשים הולכים להיבדק, וברגע שכל הסוחרים, ברגע שהרשתות הגדולות כמו רשת ביג מאיימת לפתוח את החנויות הפתוחות במרחבים הפתוחים גם ברחבי הערים וגם בשולי הערים, מחליטים בפיקוד העורף או מקבלים ההחלטה בפיקוד העורף במפקדת אלון לפתוח את החנויות אך ורק אם תהיינה בדיקות, והם מתכוונים להציב שם עמדות של בדיקת קורונה לאותם אלפי בני אדם שנכנסים, גם מתוקף תפקידם, אותם עובדים חיוניים מבחינת החברות, ולפני שהוא מגיע לעבודתו ולפני שאנשים במדגם יגיעו לחנות הזאת, אם יבדקו בדיקת קורונה ייתכן ומהירה, ואז תתקבלנה התשובות בתוך פרק זמן של 15 דקות, אותם מכשירי סופיה, אגב רק הלילה הגיעו כאלה עוד מכשירים, אבל זאת בהחלט תוכנית שפיקוד העורף מוביל אותה כדי למנוע את המשך התפרצותה של מחלת ונגיף הקורונה. תודה רבה לך קובי על העדכון הזה. עכשיו אנחנו עם העניינים הפוליטיים, הזעזועים בקואליציה נמשכים. חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד מתכנן להניח על שולחן הכנסת הצעת חוק לביטול ממשלת החילופים, וזאת בתגובה לאיומי כחול לבן לתמוך בפיזור הכנסת. הוא מצטרף אלינו עכשיו, חבר הכנסת קרעי, שלום, ערב טוב. שלום ליטל, ערב טוב. זאת למעשה הדרך שלכם, מה שנקרא, לאיים חזרה על כחול לבן? את יודעת, ליטל, זה לא איום, אלא יותר לעשות סדר בדברים. לא ייתכן שכחול לבן, שנכנסנו איתם לממשלה הזו כדי לטפל במשבר הקורונה, כדי לעשות את מה שצריך לטובת אזרחי מדינת ישראל, גם לאורך כל הדרך תוקעים מקלות בגלגלים, וגם עכשיו מאיימים ואומרים, אנחנו נלך לבחירות, אנחנו לא נעביר חוקים ארדואניים כנגד נתניהו, כל מיני איומים כאלו ואחרים, כל האופציות על השולחן, כאילו אנחנו צריכים עכשיו לשבת בשקט ולפחד מהם. אז האמירה היא מאוד ברורה, אם אתם תיקחו את מדינת ישראל לבחירות, אם אנחנו נמצא את עצמנו בסופו של דבר בבחירות בתוך כדי משבר הקורונה, אז אין שום סיבה לתת לכם לאפשר לשבת בממשלה, כשרים בממשלה. זה הרצחת וגם ירשת, גם אתם דופקים את הממשלה לאורך כל הדרך, וגם תמשיכו לאחוז בתפקידים הבכירים האלה ותגרפו עליהם הון פוליטי בקמפיין הבחירות שלכם. אני חושב שזה לא ראוי, וכחול לבן צריכים לדעת שיהיו השלכות להחלטות שלהם. כשאתה חבר הכנסת קרעי מגייס גם את יאיר לפיד להצעה הזו. אני לא גייסתי את יאיר לפיד, לא דיברתי איתו על העניין הזה בוודאי. אני חושב שהדבר הזה צפוי וברור. יאיר לפיד, ברגע שניכנס לקמפיין בחירות, לא ירצה לראות את היריבים הטבעיים שלו, אלו שנלחמים איתו על אותו בייס של שמאל, שמשתמשים במשרדים ובתפקידים הבכירים שלהם כדי לגרוף הון פוליטי בהחלטות פוליטיות כל שני וחמישי. וזה אך טבעי שהוא ירצה אותם כשווה בין שווים איתו, בתפקידים של חברי כנסת פשוטים ולא מכהנים כשרים. כשזה לא מגיע להם גם. כשבינתיים הוא מתכוון להעלות את הצעת החוק לפיזור הכנסת להצבעה ברביעי, וימינה כבר אמרו שהתמחו בה. כן, תראי, הצעת חוק לפיזור הכנסת זה הטרלה של האופוזיציה כל שני ורביעי. היום עכשיו היו לנו שלוש הצעות אי אמון לפיזור הכנסת, לפיזור נגד הממשלה, ביום רביעי זה הצעות חוק. כל העניין הוא זה, האם כחול לבן, שהיא שותפה כרגע בקואליציה לטובת המאבק בקורונה, תצטרף גם היא לתרלול הזה ותפזר את הכנסת ותיקח את מדינת ישראל לבחירות בתקופת המשבר הזו. אם הם אכן יעשו ככה, כמו שהם מאיימים חדשות לבקרים, אז הגיע הזמן גם לומר להם, תראו, יהיו השלכות להחלטות שלכם, אתם לא תוכלו להילחם כנגד הממשלה הזו ולהמשיך להחזיק בתפקידים הבכירים שלכם. אנחנו לאורך כל הדרך נצמדים להסכם הקואליציוני, לא מפרים אותו, והם מתחילת הדרך עם הדחתו של דן אלדד והצבעה נגד חוקים שהממשלה בעד חוקים שהממשלה הייתה נגדם, ועוד כהנה וכהנה דברים, הם תמיד נגד ומפרים, כן, את ההסכם הקואליציוני, והדבר הזה הוא בלתי מתקבל על הדעת. או, כן, שתחליטו שאתם בתוך הממשלה ונאבקים איתנו כתף אל כתף, או שאתם אופוזיציה בתוך הממשלה כמו ההתנהלות לאחרונה, וכשתיקחו את מדינת ישראל לבחירות יהיו השלכות. כן, כשבינתיים נראה שכולם מושכים להליכה לבחירות, השאלה היא מה האינטרס של הליכוד כרגע ללכת לבחירות כשנפתלי בנט מתחזק בסקרים.
קודם כל לגבי ההתחזקות בסקרים, את יודעת, יש כאלו שמתבשמים מהסקרים ויש כאלו שמנצחים בקלפי, ובנט כבר עבר את התהליך הזה באפריל 19 ומרום 14 או 16 מנדטים ירד מתחת לאחוז החסימה, לא הייתי במקומו תופר חליפות כבר מעכשיו. העניין הוא שאנחנו לא בעד בחירות עכשיו, אנחנו לא רוצים באמצע משבר הקורונה לקחת את ישראל לבחירות. זה לא ראוי, זה לא טוב, למרות שהממשלה הזו היא רעה וכחול לבן לא מאפשרים לנו לתפקד כממשלה נורמלית, עדיין ללכת לבחירות באמצע משבר, זה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים להוציא את מדינת ישראל מהמשבר הזה, לצאת, לשקם את הכלכלה הישראלית, ורק אז ללכת שוב להכרעת העם. אבל אם כחול לבן יחליטו שלא כך, ולא ישראל לפני הכל, אלא היחסי ציבור שלהם לפני הכל, וכשרונן צור אומר לגנץ, תחריף את המתקפות על הממשלה, תהיה יותר נוקשה ותיאבק ותפזרו את הכנסת, אז גם לנו יש מה לומר בעניין. חבר הכנסת שלמה קרעי, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. לעניין הבא, לא רק במפרץ, גם בסוריה נשמעים בשנים האחרונות קולות שתומכים בניתוקה של סוריה מהציר השיעי הקיצוני, ויש כאלה שקוראים אפילו להסכמי שלום עם ישראל. קולות כאלו נשמעים בעיקר מקרב המורדים באסד, יוצאי ממשל והצבא. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, שלום וערב טוב. שלום ניטל, ערב טוב. אז הערב אתה מביא רעיון שאתה ערכת עם אחד מארגוני הגג שלמעשה נלחמים במשטרו של אסד. נכון, אנחנו נביא מיד קטע מתוך הרעיון שנשדר בסיפור המרכזי עם פהד אל-מסרי, שהוא נשיא חזית ההצלה הלאומית הסורית, שזהו למעשה ארגון גג של מרבית ארגוני המורדים שיצאו מתוך הצבא הסורי והקימו פיקוד נפרד. הדברים שאומר אל-מסרי משקפים במידה רבה קולות שנשמעים בעיקר מקרב גורמי אופוזיציה בסוריה ולפחות מ-2012 ו-2013, הרבה גם לפני ההסכמים ששמענו עליהם במפרץ. אנחנו נשמע מיד את פאד אל-מסרי, כדאי לציין, מדובר במי שהיה דובר צבא סוריה החופשי, הוא גם השתתף בקרבות הראשונים, הוא היה שותף לצד בכירים מאוד במשטר הסורי, שר החוץ שנפטר לאחרונה, עבד אל-חלים חדם, היה בקבוצה הזאת, הרמטכ"ל הסורי האגדי, חיכמת שיהבי, היה שותף, הביע תמיכה בקבוצה הזאת, והם למעשה מדברים היום על הצורך לנתק את סוריה מהציפורניים של האיראנים ושל הציר השיעי. אל-מסרי צריך לומר, בן למשפחה סונית, מקורו מדמשק, יושב מזה מספר שנים בפריז. הם מבינים, כמו במפרץ, כמו במקומות אחרים, שהדרך למערב עוברת בין השאר בישראל, ולכן הם למעשה גיבשו מפת הדרכים ליחסי נרמול או שלום עם ישראל. כן. עליה נדבר מחר בחלק השני של הרעיון. החלק הראשון שאותו נביא היום, הם מדברים למעשה על הצורך להחזיר את רכוש יהדות סוריה לבעליו, ליהודי סוריה, שהחל מ-94 למעלה מ-4,000 מהם עברו או לישראל או לארצות הברית. שימו לב לדברים המאוד מיוחדים, איך רואים בסוריה את האפשרות להתקרב לישראל בין השאר על ידי מה שהם מכנים מחווה הומניטרית, רכוש יהודי בסוריה. בבקשה. ובאסם אל-מלאים מן השעב הסורי, ובאסם שחסיה, ובאסם ג'בהת אל-אנקאד אל-וטני פי סוריה, أن نتوجه بالتحية القلبية تحية المحبة تحية السلام من الشعب السوري إلى الشعب الإسرائيلي تحية السلام السلام العادل السلام القائم على السلام منذ ذلك اللقاء لأن هناك عشرات الآلاف من السوريين الموجودين داخل إسرائيل سواء كانوا من السوريين اليهود أو من الدروز أو من الموحدين الدروز أو من العلوين الموجودين في إسرائيل محرومين منذ عقود منذ سنوات طويلة من اللقاء بأهاليهم أو من زيارة مقابرهم أو رعاية ممتلكاتهم ورعاية إرثهم الحضاري في سوريا وبالتالي لا يمكن استمرار هذه المأساة المستمرة منذ آخر حرب وقعت ما بين سوريا وإسرائيل منذ حرب 73 نحن لدينا بالتأكيد قاعدة معلومات لدينا داتا كاملة حول الممتلكات اليهودية في سوريا بشكل خاص وهذا يعني ليس سرا يعني الوجود التاريخي لليهود في سوريا في دمشق في علب في القامشلي في مناطق نحن بالنسبة لنا القضية الوحيدة
القضية الوحيدة التي تشكل عائقا للسلام ما بين سوريا وإسرائيل هي قضية الجولان وليس قضية الفلسطينية. מדהים, את הדברים המלאים אתה תביא הערב בסיפור המרכזי אצל בועז גולן ואראל סגל. מה הרקע על הדברים האלה? כלומר, למה חשוב לו לומר את הדברים האלה עכשיו? אל-מסרי ועמיתיו ביקרו, שוחחו באחרונה עם נציגים בינלאומיים, גרמניה, צרפת, בריטניה, גם ארצות הברית, הם גם שלחו ניירות רשמיים, גם לגורמים ממלכתיים בישראל, שכפי שאני יודע עד כה הם לא נהנו. ההבנה היא שיש כעת לנצל את, כך הוא אמר לנו בשיחת ההכנה, לנצל את המומנטום שנוצר תחת טראמפ, טרם ביידן כדבריו, כדי לנסות ולהשתלב בהסכמי אברהם, או איך הוא אומר, באחד היובלים של הנהר החדש הזה. אלו הדברים, כמובן שנפרט עוד הרבה יותר בסיפור המרכזי. מי היה מאמין שנשמע כאלה קולות מסוריה? מסוריה. מדהים, מדהים. אז הערב בשמונה, ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. תודה. אחד המהלכים החשובים להסדרת מעמד הקרקעות ביהודה ושומרון ממתין להחלטת הדרג המדיני לאחר שאושר על ידי היועץ המשפטי לממשלה. למהלך הזה יש השלכה דרמטית על סכסוכי מקרקעין, והוא יצמצם מאוד את האפשרות לפלישה והשתלטות על אדמות פלסטיניות מצד אחד ועל אדמות מדינה מצד שני. מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת ואלוף במילואים עוזי דיין. שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל, ערב טוב לכל המאזינים שלנו והצופים. כן, אז למעשה חבר הכנסת דיין, המנהל המנהל האזרחי ממליץ להכיל ביהודה ושומרון הסדר מקרקעין חדש שיחליף את ההליך הקיים המסורבל שקיים שם היום, נכון? נכון, הוא אומר שההכרזה, הדבר שהתחיל לידי עורך דין פלי אלבק בתור איזשהו מהלך שניתן לעשות אותו ולסגור אותו מהר, ובמשך השנים הפך להיות מהלך שלוקח שנים עד שמסדירים יישוב אחד, אז לעבור עם זה לצורה אחרת, שבה מסדירים את הכל, לא מכריזים ועושים על אדמות סקר, ואחר כך מכריזים ומעבירים את כל הוויה דלרוזה המשפטית, כן. אלא מסדירים את זה, נקרא לזה במכה אחת, זה לא לוקח יומיים, כשצריך אבל באמת עושים לומר, את זה הרבה יותר מהר. כשצריך באמת לומר שעד 1967 הוסדר שליש מהשטח, נכון? נכון, אבל עכשיו יש נגיד אדמות שנזכרו כבר יותר מ-100,000 דונם, וזה לא זז, ובעיקר יש, את יודעת, אני בא ממקום שלא משאירים חברים בשטח, אבל במקרה הזה דווקא צריך להשאיר אותם בשטח, אבל בצורה מוסדרת, ואנחנו מדברים על כ-80 יישובים ושכונות, שקוראים לזה התיישבות צעירה, אבל הם כבר 20 שנה, ויש פה 8 יישובים שהם כבר ממש בתהליכים אחרונים של הסדרה, ועוד 32 יישובים, מאחזים ויישובים שהם עוד לא התחילו בהם את התהליך, ועוד שכונות, קרוב ל-80 חברים שאנחנו צריכים לדאוג דווקא שיישארו בשטח, אבל שיהיו מוסדרים מהסדר קבע. אז בוא תנסה להסביר לי ולצופים למה אתם מחכים, איפה זה תקוע, איפה זה עומד. זה לא תקוע כרגע, אבל זה עומד ומחכה. אני פשוט הגשתי שאילתה לשר הביטחון, ופתאום קיבלתי תשובה שממש רוממה את הרוח, אבל צריך להיזהר. התשובה הזאת אומרת שהמנהל הפעולות, המתפ"ש ומנהל האזרחי ממליצים לשנות את הדרך, וזה כבר הרבה שנים שאנחנו דורשים את זה. מה שאני צריך עכשיו לראות, שזה הופך להיות לתוכנית עבודה גם של הריבון בשטח, פיקוד מרכז והמינהל האזרחי, וגם של הממשלה, ואכן הגשנו היום פטיציה כזאת, תניה לממשלה לעשות מהדבר הזה, להכיר בכך ולעשות מזה תוכנית עבודה, ואז אנחנו חברי הכנסת צריכים לבקר ולראות שהתוכנית הזאת מתממשת, כי צריך לזכור שזה לא כל היעד. היעד מבחינתי הוא ריבונות. כן. ריבונות ביהודה, שומרון, בקעת הירדן, שיהיה לנו גבול של קבע, גבול מזרחי, התיישבות שיש לה ערך גם ביטחוני וגם לאומי. כן, השאלה היא באמת, אתה מדבר על ריבונות, אבל השאלה היא מי הולך לזכות בנשיאות שם בארצות הברית, כי אנחנו זוכרים את החיים הקשים שעשה לנו כאן ממשל אובמה, והשאלה היא האם באמת לא כדאי לנסות להעביר את אותה פטיציה שאתה מדבר עליה לפני הבחירות בארצות הברית, או לפני שקובעים מי הנשיא הבא. תראי, אין כבר לפני בחירות, והבחירות בארצות הברית לדעתי הן דווקא הזדמנות מבחינתנו. למה?
כי אם זוכה בהם אחד מהמתמודדים, אז צריך לקדם את התוכנית הזאת ולהכיל את הריבונות. ואם זוכה בו השני מהמועמדים, אז ודאי צריך להכיל את התוכנית, להכיל את הריבונות ולקדם את התוכנית. זה לא אומר בהכרח שזה כל כך קל, ייקח גם קצת זמן עד שמה נקרא השקדים יסתדרו במרק, אבל זה דבר מאוד מאוד חשוב מבחינתנו, ולדעתי, אם יחסנו עם ארצות הברית נהדרים, אז ודאי צריך את זה, ואם יחסנו עם ארצות הברית פחות נהדרים, אז זה הזמן לעשות את זה. אוקיי, אז אנחנו נחכה שהשקדים יסתדרו במרק. חבר הכנסת עוזי דיין, תודה רבה לך. תודה. תודה, והיום כבר התחיל תפטף. בקיצור, אני מושבניק במקור, אז מבחינתי הברכה הכי גדולה זה בריאות ושיהיה הרבה גשם. אמן, אמן. תודה רבה. תודה. אנחנו על העניין הבא, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מפרסמת היום כי שיעור האבטלה הגיע בזמן הסגר לשיא של 22.7%. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה איתנו, גם נתון מבקשי העבודה מתעדכן, אז בוא תנסה לעשות לנו סדר במספרים. כן, אז קודם כל אנחנו מדברים על השיא שהיה בזמן הסגר, 22.7%. את יודעת, אנשים אומרים שזה יותר גרוע ממה שהיה מהתחזיות בעצם, כי בנק ישראל צפה שבסוף שנה אנחנו נהיה בין 17-20% אבטלה. אבל זה לא נכון, כי אנחנו מדברים על הסגר, אנחנו מדברים על שיא הסגר. עכשיו, יש בעיה מובנית בנתונים שצריך להתייחס אליה. לשכת התעסוקה למשל, המנכ״ל היה אצלנו ביום חמישי שעבר, הם מפרסמים נתונים, הם מפרסמים משהו כמו 940 אלף מובטלים, אבל הם הגיעו ל-980 אלף מובטלים בשיא הסגר, רק 40 אלף חזרו אחרי שכל העסקים שלא מקבלים קהל חזרו והגיל הרך ועוד רבים אחרים. זה לא הגיוני. מה שקורה זה ש אנשים שיוצאים לחל"ת או מובטלים חדשים מדווחים מיד לשירות התעסוקה כדי לקבל את הכסף, את דמי האבטלה. אבל אלה שחוזרים לא מדווחים מיד. שלחו הודעות טקסט לכל האנשים כדי להבין מה מצבם. 300 אלף לא החזירו תשובות. זאת אומרת, מאוד קשה להבין כרגע מה המצב. נוסף לזה שהתנודתיות מאוד גדולה. סגר מעלה את האבטלה משמעותית. יוצאים מהסגר, היא יורדת משמעותית. ככל שממשיכים לצאת, כמובן היא יורדת עוד. מנכ״ל לשכת התעסוקה אומר שרק בחודש הבא, באמצע החודש הבא, אנחנו נדע באמת מה המצב היום. אז צריך להגיד, המספרים שמפורסמים היום, 22.7%, הם מספרים קשים, הם מתייחסים לשיא הסגר, אין מה לעשות. כרגע המספרים הרבה יותר טובים, וזה הולך וירד ככל שכמובן ההקלות יימשכו, כן. בתקווה שיימשכו ולא נלך אחורה כמובן. כן, ועניין נוסף איתך ארז, הסדרת מענקי סיוע לעצמאיות בחופשת לידה ולמילואימניקים. כן, הייתה פה בעיה, כי בעצם אנחנו אמורים לחשב הרי את ההכנסות השנה אל מול ההכנסות בתקופה מקבילה בשנה שעברה, ולהראות ירידה כדי לקבל את המענקים. יולדות שהיו בחופשת לידה, ממילא לא היו להם הכנסות אז, כנ"ל עצמאים שהיו במילואים, ובעצם הם לא יכלו להראות ירידה מהשנה לשנה שעברה בצורה לא מוצדקת. תקנו את זה היום בוועדת הכספים, ואותם עצמאים יוכלו לא להתחשב בתקופת חופשת הלידה בעצם, או המילואים. צריך להגיד ליטל, מילואימניקים ומילואימניקיות, וזו הטבה שבעצם, זה לא הטבה, זה לעשות צדק עם אותם אנשים, לאפשר להם לקבל את המענקים שלהם. היו הרבה שלא קיבלו מענקים בגלל זה, מתקנים היום את המצב בוועדת הכספים. ארז צדוק, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה רבה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך נהיה עם שיירות הענק שעורכים שם התומכים היהודים לנשיא טראמפ לקראת הבחירות בארצות הברית. הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו על פי החלטת בגץ, ראש הממשלה בנימין נתניהו היה אמור לעדכן את בית המשפט עד אתמול לגבי עמדת הדרג המדיני על פינוי המאחז הבלתי חוקי חאן אל-אחמר, אבל התגובה שהגשתה נדחתה שוב ושוב לא הוגשה לבית המשפט. בשל כך, בתנועת רגבים הגישו הבוקר לבגץ בקשה לפסק דין בהיעדר תגובה, ומצטרף אלינו יכין זיק, מנהל הפעילות בתנועת רגבים. שלום, ערב טוב. ערב טוב. בוא תנסה להסביר לנו למה זה תקוע. אז קודם כל נסביר, נעדכן, שהוגשה תגובת המדינה, ולצערנו המדינה שוב מבקשת תרכה של 4 חודשים, בתירוצים כאלה ואחרים, ענייני מדיניות, קורונה, גיבוב של תירוצים, העיקר לא לקבל החלטה בעניין חאן אל-אחמר, וכפי שהשופט סולברג כבר אמר בפעם הקודמת, המדינה מביכה את עצמה בהתנהלות שלה בנושא חאן אל-אחמר. למעשה, למעלה מעשור כבר, של עתירות, הגשות קובלנות, נכון, שהדבר הזה תקוע. תנועת רגבים הגישה 6 עתירות. לפינוי חאן אל-אחמר, כזכור בעתירה החמישית, בגץ אישר לפנות את המאחז, והוא לא פונה, אנחנו הגשנו לפני כשנה, עתירה שישית בדרישה שבית המשפט יחייב את המדינה לפנות את המאחז, ולצערנו מאז, מי שזוכר את האמירה של ראש הממשלה מאז, זה לא ייקח מספר שבועות מצומצם, לא הרבה, והנה אנחנו עומדים יותר משנה אחרי, זה לא קורה, והיום המדינה בשם ראש הממשלה מבקשת ארכה נוספת של 4 חודשים. כן. עכשיו, חשוב להגיד, חאן אל-אחמר, מעבר למקרה הספציפי, שהוא כמובן חמור ומרגיז, חאן אל-אחמר הוא תיק דגל. בעצם הוא מוכיח שההתנהלות של מדינת ישראל וממשלת ישראל, וכל מה שקשור להשתתות הפלסטינית על שטחי C, לוקה בחסר. אנחנו מאבדים את השטח. לצערי, אנחנו אנשים שנמצאים בשטח יום-יום, ואנחנו רואים איך לאט-לאט הפלסטינים נוקסים בעוד ועוד שטחים משטחי C בבנייה בלתי חוקית. כן, אנחנו רואים את זה כל הזמן שם באזור. כלומר, אזרחים, יהודים שגרים שם, מדווחים. גם אנחנו הערכנו כאן אנשים מכפר אדומים שמספרים לנו כל הזמן על הבנייה הבלתי חוקית. נכון, אנחנו עכשיו עומלים על עתירה על חאן אל-אחמר 2, מאחז שצמוד לחאן אל-אחמר, ולצערנו זה מדרום הר חברון ועד צפון השומרון. בכל מקום אנחנו רואים בנייה מסיבית של פלסטינים בשטחי C. והממשלה לא פועלת בשביל להתמודד עם זה. יכול להיות שנתניהו אומר לעצמו, הממשלה שלי גם כך לא יציבה, אני לא יכול להרשות לעצמי כרגע את התמונות של הפינוי. אנחנו זוכרים אז את ההיערכות המאוד גדולה של שוטרי מג"ב שהיו שם באזור. זה כנראה משהו שכרגע הוא לא רוצה להתעסק בו. אני חושב שזה לא עניין שקשור לענייני פנים, כי התוודע לנו שהיו ויכוחים בין משרד הביטחון לבין משרד ראש הממשלה, בין ראש הממשלה לבין שר הביטחון בני גנץ. מה תהיה תשובת המדינה לבגץ במקרה הזה, ומהרושם שאנחנו קיבלנו דווקא שר הביטחון מוכן לפנות את המאחז, ומי שעצר את זה זה ראש הממשלה נתניהו. כלומר, בני גנץ מוכן לפנות את חאן אל-אחמר ונתניהו לא. ככה, זה התשובות שאנחנו קיבלנו. לצערי, עוד פעם, ראש הממשלה נתניהו, אני משתמש במילה חריפה, אבל מפקיר את השטחים הפתוחים ביהודה ושומרון, וזאת תהיה בחייה לדורות, כי זה דברים שאי אפשר, גלגל שאי אפשר להחזיר אותו אחורה, וכשנרצה להתמודד עם הבעיה, כל יום שעובר היא רק מחריפה, והטיפול בה יהיה קשה הרבה יותר. כן, אתם אגב ישבתם עם שר הביטחון? ישבתם עם גנץ? אנחנו עוד לא ישבנו עם בני גנץ, אבל אנחנו חושבים עם גורמים אחרים במשרד הביטחון, עם עניינים שקשורים להתיישבות, וגם עם גורמים בצבא. אנחנו יודעים שהצבא שינה דיסקט לפני כשנה והתחיל לדבר על המערכה על שטחי C. יש היום הבנה בצבא הרבה יותר מעמיקה בבעייתיות שבבנייה בלתי חוקית. לצערנו, אין לזה גיבוי עם הדרג המדיני, ובעיקר אין לזה גיבוי עם ראש הממשלה. השאלה אם יש לזה מספיק התעניינות מצד הימין, כי לתחושתי, כל השמות כלפי ממשלת הימין שלא פועלת כפי שהיא אמורה לפעול, אם זה בפינוי חאן אל-אחמר, סוגיית המסתננים, לא ממש עושים רעש, גם ציבור הימין לא ממש עושה רעש בסוגיות הללו, של הבנייה הבלתי חוקית הפלסטינית, סוגיית המסתננים, חוק החלת התיישבות ביהודה, בצפון השומרון, כל הדברים האלה לא מספיק מציקים, מה שנקרא, למקבלי ההחלטות. עוד פעם, הימין נמצא במלכוד כבר הרבה שנים, בגלל שנתניהו לא מספיק פועל במדיניות ימין בהרבה נושאים, ונושא שמעניין אותנו רגבים, זה נושא ההתיישבות וההשתלטות הפלסטינית על השטחים הפתוחים. אנחנו נמצאים בבעיה, אנחנו מנסים לרתום כמה שיותר אנשים מתוך הימין כדי שיפעלו. היה סיור שבוע שעבר של שדולת ארץ ישראל בכנסת, בגוש עציון, וסקרנו בפניהם את הסוגיה הזאת. אבל בסוף, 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 שזה מגיע להחלטה, זה נתקע אצל ראש הממשלה, ואז לצערנו, ידינו קצרו מלהושיע. אנחנו מקווים שבאמת הימין יתעורר. תנסו אולי מזווית אחרת, תגייסו את נפתלי בנט, ואז הוא יוכל להוציא ספר. כך פיניתי את חאן אל-אחמר, וזהו, וביבי יתחיל להתעניין. רעיון. וגם שיטה. יכין זיק, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לחזור לארצות הברית ולתהלוכות התמיכה של היהודים. בנשיא דונלד טראמפ, מצטרף אלינו ג'ו זבולוני, איש עסקים ישראלי, אמריקני, גם אושיית פייסבוק. שלום, ערב טוב.
ערב טוב ליטל, ערב טוב לצופים בבית. כן, אז מי שעוקב אחריך בפייסבוק, ויש לא מעט אנשים כאלה, רואים בימים האחרונים את שיירות הענק שאתה וחבריך מארגנים שם לתמיכה בנשיא טראמפ. מה התחושות שלך לקראת יום הבוחר מחר? אנחנו הולכים לנצח ליטל והולכים לנצח בגדול. אל תאמינו לסקרים, בשבילי זה רק שקרים, לא סקרים. לא לשכוח, ב-2016, כל ערוצי התקשורת של המיינסטרים מידיה, של הפייק ניוז, שלא רוצים שטראמפ כמובן יעלה, רצו לייאש את הימין כאן, רצו לייאש את בוחרי טראמפ, ופשוט פימפמו בלי סוף שהילרי קלינטון הולכת לנצח. הילרי קלינטון כבר חשבה שהיא הנשיאה ופתחו שם בקבוקי שמפניה כבר ב-6 בערב, 7 בערב כאן, עוד לפני שהם נודעו תוצאות הבחירות. וכמובן, אנחנו יודעים שכל זה כבר היסטוריה, ויש לנו נשיא ונשיא פנטסטי לארצות הברית, החבר הכי טוב ובעל הברית הכי טוב של מדינת ישראל והעם היהודי. לכן, אנחנו נתמוך בו בכל הכוח, אנחנו נמשיך לספר את האמת. תראי, הסקרים, אני קראתי להם שקרים, אבל באמת הם שקרים. סקרים, זה בסך הכל הם מרימים טלפון לאנשים, והרבה אנשים לא רוצים להגיד את האמת. משקרים, מסלפים, ואולי גם מתקשרים לאזורים שהם דמוקרטיים בכלל, ולא מקומות רפובליקנים. כן. אני כאן איש שטח, אני מדבר עם האנשים, אני מדבר עם המשפחות, אני רואה, אני מרגיש, כשיש עשרות אלפים של כלי רכב שמצטרפים אלינו לשיירה, ואת לא רואה אפילו דגל אחד של ביידן בשום מקום, את לא רואה שום דבר כזה. כל כך הרבה דמוקרטים, עזבו את המפלגה הדמוקרטית שהיא המפלגה המסיתה, המפלגה המפלגת, המפלגה... אז אני באמת חייבת לשאול אותך, כי זאת הייתה שנה לא פשוטה לנשיא טראמפ, ראינו את מניין ההרוגים מהקורונה, את הביזה ברחובות, הפגנות, ירי בשחורים, כלומר, באמת יש פה קרב מאוד מאוד קשה לנשיא טראמפ לנצח את הבחירות האלו. קודם כל, נושא הקורונה הוא נושא מאוד רגיש. אפילו מוות אחד, זה לא מקובל וזה יותר מדי, שלא לדבר על מעל 200 אלף כאן בארצות הברית. אבל צריכים להכניס דברים לפרופורציות. דבר ראשון, הנשיא טראמפ מיד סגר את הגבולות של ארצות הברית לטיסות מסין כבר בסוף ינואר. הדמוקרטים מהשמאל קראו לו גזען, קראו לו כל כללה שאפשר לחשוב עליה קראו לו. כי הם אוהבים פשוט לקחת אותו פרויקט כל פעם. וזה הוכיח שאם הגבולות האלה היו פתוחים עוד מסוף ינואר לטיסות מסין, מניין ההרוגים כאן בארצות הברית היה עולה מעל 2 מיליון. אבל אני רוצה לציין עובדה מאוד מאוד חשובה שלא מדברים עליה בכלל. המחוזות שבהם אחוז התמותה הכי גבוה בארצות הברית, הם מחוזות שנשלטים על ידי השמאל ולא הימין. וזה מראה על כמה דברים. דבר ראשון, יכול להיות שהם לא מדווחים את האמת, בגלל כבר כמה אימיילים שאנחנו ראינו מראשי הערים כאן בארצות הברית, שביקשו לא להפיץ חדשות טובות על קורונה, רק חדשות רעות, עד אחרי הבחירות. טוב, אנחנו לא יכולים להיכנס עכשיו לכל השערות הספקולציות ולמה שקורה שם בארצות הברית, אבל כן מעניין אותי לדבר איתך, ג'ו, על העובדה שבשנים האחרונות ראינו באמת את הכיתוב המאוד גדול הזה בחברה האמריקנית, אנשים שהפסיקו לדבר אחד עם השני, אלה עם אלה, כי הם מצביעים למעומד האחר, ואני רוצה לשאול דווקא אותך, כמי שמאוד פעיל ברשתות החברתיות, שלא מתבייש באהדה המאוד גדולה שלו לנשיא, האם אתה גם קיבלת איזושהי עוינות, מתקפות, איומים מצד אנשים שמכירים אותך בשל החיבוק המאוד גדול הזה שאתה נותן לדונלד טראמפ? כן, את יודעת, אני שמח שאת שואלת את השאלה הזאת, כי ממש אתמול אחד העסקים שלי זה עסק של השכרת ערבי, קמפרים כאלה, קרוונים, ואחת הבוקינג אייג'נט שלי דיברה עם איזה משפחה והראתה להם אחד הקרוונים והיא ראתה את האוטובוס שלנו שעטוף עם הזה של טראמפ במגרש חנייה שמה שמוכן לצאת, וקיבלנו מייל מאותה משפחה שמסרבים לעשות איתנו ביזנס בגלל התמיכה שלנו בנשיא טראמפ. לא, תראי, אני לא מתחרט על זה, ההפך, אני גאה בזה. ובמקרה הספציפי הזה, לקוחות כאלה אני לא צריך, אבל זה ענה על השאלה שלך. את צריכה להבין דבר אחד, מי אלה הפורעים? מי אלה הבוזים? מי אלה השורפים את החנויות ואת הערים שראינו בכל רחבי ארצות הברית? אלה תומכי ביידן, אלה לא תומכי טראמפ. פשוט מאוד, כל פעם שיש הצלחה לטראמפ, השמאל משתגע כאן. יוצא מהכלים ופשוט לא יודע איך לאכול את זה. אז מה הם עושים?
הם מתנהגים באלימות ומפמפמים בתקשורת שיש הסתה ופילוג וכן הלאה וכן הלאה. אני לא ראיתי עדיין מקרה אנטישמי כאן בארצות הברית, ואת יודעת טוב מאוד כמה אני חזק ברשתות החברתיות ובפעילות שלי נגד האנטישמיות וה-BDS. אני עדיין לא ראיתי כאן שום ארגון ימני קיצוני שהולך ומכה יהודים, או שהולך עושה פיגועים אנטישמיים נגד יהודים. ההפך הוא הנכון. זה רק בא מהשמאל הרדיקלי, הקיצוני, הגזעני והאנטישמי. אז איך באמת אתה מרגיש עם העובדה שהמדינה שאתה חי בה, שהייתה במשך שנים רבות, חרתה על דגלה את חופש הביטוי, פלורליזם, הפכה להיות כל כך לא מאפשרת, כל כך לא מאפשרת שגם עכשיו כשמדברים בסקרים על אותם shy voters, גם אתה דיברת על זה, על האנשים שחוששים להצהיר שהם תומכים בדונלד טראמפ. ההפך, אני לא חושב שזה נכון היום. אתמול עשינו עצרת תמיכה, התחברנו יחד עם הקהילה הלטינית, עשינו עצרת תמיכה ושיירת תמיכה לנשיא טראמפ, 20,000 מכוניות הגיעו, ליטל, 20,000. אני לא מדבר על כמה מאות או כמה עשרות של מכוניות, 20,000. סגרנו את כל הכבישים במיאמי אתמול, זה היה משהו מטורף. אבל אולי מיאמי, אולי מיאמי יותר מאפשרת במובן הזה? סליחה, אני לא שמעתי. אני אומרת, אולי מיאמי יותר מאפשרת? מיאמי נחשבת למקום שיש בו, יש בה יותר תמיכה לטראמפ, אולי במקומות אחרים, ואני שומעת את זה מחברים שלי שגרים שם, שחוששים לומר שהם תומכים בטראמפ, מפחד שיפסיקו לדבר איתם, שלא יעסיקו אותם במקום העבודה. זה גם נכון, כן, כמו שנתתי דוגמה קלאסית עליי, אחד העסקים שלי שלקוחה רוצה לעשות עליי חרם, כן, ואפילו היא אמה עליי שהיא תעשה לנו ריוויו לא טוב בגוגל וכל זה. כמובן שזה לא מרתיע אותנו, זה לא מפחיד אותנו, אנחנו כאן להמשיך בתמיכה שלנו בנשיא טראמפ, אבל חשוב לי מאוד לציין, אמרת במיאמי, אבל מה עם בברלי הילס? הייתה תמיכה מטורפת בבברלי הילס, מעל 10,000 מכוניות שראינו שם, זה מעוז דמוקרטי לחלוטין. מה עם ניו יורק? אותו דבר, אנחנו רואים את התופעה הזאת בכל רחבי ארצות הברית, אנשים כבר לא מפחדים להגיד שהם תומכים בנשיא טראמפ. תראי, ביידן מכר את אמריקה לסין ולאוקראינים, התקשורת כאן לא מדברת על זה בכלל. הבן שלו גרף מיליונים, תחשבי מה היה קורה אם זה היה הבן של טראמפ, תחשבי מה היה קורה אם זה היה יאיר נתניהו בישראל שהיה עושה איזו עסקה כזאת, או מדבר אפילו על עסקה כזאת. חקרו את הנשיא טראמפ ואת המשפחה שלו 3 שנים, רוסיה, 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 פמפמו בלי סוף על הבל וחזב, שקר, שקרים. והפייק ניוז היום מסרב לשדר את זה. הרשת היחידה שמשדרת את זה זה פאקס ניוז. ושם אפשר לעקוב על הסיפור האמיתי, יש עדים, יש אימיילים, יש תכתובות ברורות שג'ו ביידן הוא הביג גאי, קראו לו הביג גאי שם. הוא הולך לקבל 10% מהעסקאות האלה. מדובר על עסקאות של מיליארדים של דולרים. כן. ורשום שם שהבן שלו, הנטר, ישמור בנאמנות אצלו 10%. אם אכפת לכם מאתיות, אם כן. אכפת לכם מיושר, אם אתם נגד שחיתות, טראמפ זה הנשיא שלכם. אז באמת לא מעניין אותי, אז באמת, כן, אז באמת מעניין אותי לשאול אותך, ג'ו, כי כאן בישראל הנשיא טראמפ קיבל כבוד גדול על העובדה שהוא ניצח על הסכמי השלום של ישראל עם איחוד האמירויות, עם בחריין, עם עוד מדינות נוספות, סודן. עד כמה שם בארצות הברית מתייחסים להישגים המדיניים האלו של טראמפ? עד כמה זה מעניין אותם? כי אנחנו יודעים שבראש סדר העדיפויות נמצא כרגע ענייני המיסים, הכלכלה. עד כמה זה משפיע עליהם כשהם באים להצביע? תראי, מה שאבסורד פה ומה שצבוע כאן זה המפלגה הדמוקרטית שמייצגת את עצמה כשוחרת שלום, מפלגה דמוקרטית שנגד מלחמות. הנשיא טראמפ ביטל כל מלחמה שיכולה להיות, החזיר את החיילים שלנו, האמריקנים מאפגניסטן, מאיראק, מכל מקום אחר, עשה שלום בין ישראל לאמירויות, סודן, בחריין, ועוד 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 מדינות הולכות להצטרף. הם קוראים לזה distraction, שזה בעצם הסתה, הם לא רוצים שאנחנו נתרכז בזה, הם רוצים לדבר על דברים אחרים. הטעיה, סליחה, הטעיה או משהו כזה, כן? הסחת דעת, אתה יודע, כבר שכחת עברית ג'ו, אבל הסחת דעת. אבל בזה הם מתרכזים ליטל, במקום להתרכז בעיקר, הכלכלה פה, למרות הקורונה, צומחת בקצב מטורף, הבורסות מרקיעות שחקים, שלשום קיבלנו את הדוח שה-Gross Domestic Product, המוצר הגולמי הארצי כאן בארצות הברית, עלה בשיעור של 33%, אין דברים כאלה.
המקומות עבודה כאן, בכל מקום אפשר למצוא מקום עבודה, למרות הקורונה. למרות שהיה את הגל של, שכולם קיבלו את זה, בהתחלה שהיו פיתורים והיו מקומות שסגרו את העסקים, אבל הנשיא טראמפ, ביחד עם, עם הקונגרס והסנאט, החליטו יחד להוביל את ה-PPP פרוגרם, שזה תוכנית מיוחדת ששילמו לבעלי עסקים לשמור על כל הפועלים שלהם. כן? וזה מה שהציל את הכלכלה כאן. כן. הם עשו צעד פשוט גאוני. ואני אני עדיין, אם זה לא יותר מדי מאוחר, מבקש מכל אזרח אמריקני שחי בישראל, ישראל היא המקום השלישי בעולם עם האוכלוסייה הכי גדולה של אזרחים אמריקאים עם זכות הצבעה. במיוחד אם אתם מפלורידה, זה לא מאוחר. אתם יכולים אפילו מחר לשים את, את הבחירה שלכם בפקס, לבחירות, למטה הבחירות כאן בארצות הברית בפלורידה. תודה רבה לכם. ג'ו זבולוני ממיאמי, תודה רבה לך על הרעיון הזה. הולכים להיות לך כמה ימים סוערים שם בארצות הברית. אנחנו נמשיך לעקוב כאן מישראל. תודה רבה. אני מזמין אתכם לחגיגת הניצחון כאן במיאמי לנשיא טראמפ. תודה רבה, ג'ו. תודה. תודה רבה. הערב ב-10:30, עדן הראל מארחת את איש העסקים רמי לוי. בואו נראה קטע מתוך התוכנית. אי אפשר להתעלם מהטלפון שנמצא כאן על השולחן, שזה הטלפון שלך. זה מדהים. בוא, לא רואים יותר טלפונים כאלה. אני חושבת, אפילו בבני ברק, אם אני אחפש טלפון כזה, אני כבר לא אמצא טלפון כזה. מה, איך אתה, איך זה זה? רק זה? יש לך רק את זה או שיש לך אייפון מסתתר? יש לי רק את הטלפון הזה, ואני חושב שבשבילי, אני לא יודע. הטלפון הזה, שהוא דווקא טלפון כזה, שהוא כאילו טלפון טיפש ולא טלפון חכם, זה עוזר לי מאוד. כי סך הכל, אם אני הייתי צריך ללכת עם טלפון שהוא חכם, וכל רגע הייתי צריך לקבל וואטסאפ ולהסתכל פה כתבה, שם כתבה, אני חושב שזה היה עושה לי נזק חסר תקדים. גם מבחינת הזמן וגם ברגש. כן, זה הערב ב-10:30. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. אנחנו נהיה עם תחזית מזג האוויר להמשך השבוע. האם גם היום נראה גשם? הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו חזרנו, ולפני סיום אנחנו רוצים להתעדכן בתחזית מזג האוויר. שלום לנחום מליק, חזאי ראשי, מטאוטק, שלום. שלום, ערב טוב, ליטל. אז אתמול ראינו גשם ראשון ואפילו ברד. כן. אז אנחנו מדברים בהחלט על מזג אוויר קיצוני ששרר אתמול. ראינו גם כמויות גשם מאוד גדולות באזור ירושלים, הצפות. והגשמים החזקים שירדו באזור הדרום, גם היום ירדו גשמים מקומיים באזורים שונים בארץ, אבל אפשר להגיד שמערכת גשם נוספת עיקרית יותר מחכה לנו בימים רביעי וחמישי, כך שבהחלט סתיו התחיל כמו שצריך. קצת מאוחר, אבל לפחות עכשיו אנחנו רואים אותו. כן, כולנו ראינו את התמונות של הצ'אנקים הגדולים האלה, של הברד שם בדרום. כן, זה אופייני לתקופת המעבר, כאשר מזג אוויר עוד חם, אז כאשר מגיע אוויר קר מאוד בשכבות הגבוהות של האטמוספירה, כמו שקרה אתמול, המפגש בין האוויר החם ליד הקרקע עם האוויר הקר בשכבות הגבוהות, המפגש הזה יוצר תנאי יציבות מאוד חריפים, ומכאן האטמוספירה מאוד פעילה ועצבנית, אנחנו קוראים לזה, ואז העננות היא מאוד מאוד מפותחת שמייצרת ברד מאוד כבד וגדול. כן, אז בהמשך השבוע שוב אותם טפטופים שראינו אתמול. כן, מחר גשם מקומי צפוי באזורים שונים, גשם קל יחסית, אבל המערכת העיקרית ביום רביעי במהלך היום התחילו לרדת גשמים חזקים בצפון ובמרכז, וזה יגיע שוב גם לנגב, צפויות לרדת כמויות גשם גדולות ביום רביעי בלילה, וקיים חשש להצפות, לשיטפונות בכל מיני אזורים בארץ, וגם ביום חמישי צפוי לרדת גשם, אבל כנראה שלקראת יום חמישי בערב כבר הגשם יחלש. כן, טל ומטר בכל הארץ. תודה רבה לך, אנחנו מליק, תודה. תודה, ערב טוב. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו עודד מנשה ובשבע, שמעון ריקלין, המשך צפייה מהנה, וערב נעים.